שאול, או שאול. כי לא יתלם כי גמון, תלם גלבוע, תלם. אני יא. לא סולה. אנטה נמון כאן. גלבוע, תלם. לא סולה. אנטה נמון כאן יא. דין. היי, למפה, יש סמארי רם. אני יא. רם מוי, יא מוי. רמוי לטוב, קנה פנים כאן כאן לדון מה כאן יצאו אני רק אומר שאתה קנה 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 כאן סמארי רמני גורו אלם סמארי Okay, what about our currency?